רבותי היקרים, שכן ערוך, אורח חיים, סימן קנ"ה, סעיף ב', וכן בקיצור, שולחן ערוך, סימן ל"ב, סעיף י"א. שם היא כותבת, טוב לאדם להרגיל את עצמו לאכול פת שחרית. הגמרא אומרת, רבותיי, שישים אנשים רצים אחרי מי שאכל פת שחרית ולא יכולים להשיג אותו. מכל מקום, פת שחרית היא אינה חובה, היא רק הנהגה טובה. הגמרא בבבא קמא, דף צדיק, צדיק ב' עמוד ב', כן? וגם בתלמוד בבבא מציע, רבותיי. דף קז עמוד ב', שם היא כותבת שמונים ושלושה חולאים תלויים במראה וכולם פרט שחרית במלח וקיטון של מים מבטלתן. זאת אומרת, השמונים ושלושה חולאים כל יום יכולים לבוא על האדם, כן? או אחד מהם, זה לא חשוב, אחד מהם זה הקינה שבבני מעיים. שזה בדרך כלל היום נפוץ, כן, חיידק במעיים, ופת שחרית מבטלת אותם. שמעתם רבותיי? פת שחרית זה לא חובה, זה הנהגה, אבל הנהגה שחכמים מאוד מאוד הקפידו עליה. עוד נאמר בפת שחרית, מצלת מן החמה, ומן הצינה, ומן הזיקין, ומן המזיקים רבותיי. הוא מחכימת פתי, אדם שאוכל פת שחרית, הוא מיושב בדעתו, הוא זוכה בדין. לומד תורה ויכול ללמד תורה, דבריו נשמעים ותלמודו מתקיים, תראו כמה דברים נאמרו על פת שחרית. ואין בשרו מעלה אבל ונזקק לאשתו ואינו מתאבל לאישה אחרת והורגת קינה שבבני מאיים. ויש אומרים גם מוציאה אה, את הקינה ומכניסה את האהבה. לכן רבותיי, לא, אף שלא חובה לאכול פת שחרית, מאוד מומלץ. מעבר לזה, שיעור פת שחרית היא כביצה, 54 גמרם, שתי פרוסות. שאדם יאכל שתי פרוסות כל בוקר, וישתה איזה תה, קפה, אני יודע מה. כן? עכשיו, צריך להבין שאם אדם לא רוצה לאכול פת שחרית, יוצא גם במזונות. ייקח כזה מזונות, ישתה עם נס קפה, קפה ומשהו, ורבותיי, זה גם תופס. כן, שאלה הבאה, חזק וברוך, שאלה הבאה.